טוב, ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים, אשריכם ישראל, מאמרי אדמו"ר האמצעי, דרך חיים, שער התשובה, פרק י"ד, י"ד זה חב"ד. קודם נקרא ואחר כך נסביר. והנה על דרך הנעל בהפרש שבין תשובה שבנפש לתשובה דרוח, כך יש הפרש בין רוח לנשמה. דמשכן הנשמה במוח, ורוח בלב, ורוח מקבל מנשמה שבמוח, כמו שהנפש מקבל מרוח. וכידוע דמוח ולב וכבד הם כלים לנרן, והתשובה לפגם דנרן נתקן הפגם, בגימל כלים הללו, דמוח ולב, חולה, החולה זה זה וכבד. וידוע שהמוח כולל הכל, שרי רוח הלב, אף על פי שהוא כלל לגבי נפש שבכבד, נקרא פרט לגבי המוח, להיותו הכלל יותר עליון, ונמצא דתשובה דרוח שבלב, נכלל בכלל תשובה דנשמה שבמוח, ומוכרח לומר, דפגם דנשמה שבכלי המוח יותר גדול, מפגם דנפש ורוח שבלב וכבד חולה. אשר על כן התשובה, לתקן הפגם דנשמה כולל הכל, והעניין הוא כמבואר בבידוי דקריאת שמה שעל המיטה, שפגמתי באות י' או באות ה' שזהו בחינת חוכמה ובינה, שבנפש כידוע, די י' בחוכמה ו' בבינה, ופגמתי באות ו' היינו במידות שבלב, ואות ה' אחרונה ובמעשה חולה, וזהו פירוש תשובה בהי תשובי, אי תתאה דיינו תשובה דנפש החוטאת במעשה, על ידי קבלת עול מלכות שמיים, היפוך המרידה בפועל ממש, ותשובה ברוח שבלב היינו שפגם במידות שבלב שהם שבע מידות הרעים דקליפה, וכידוע תשובה זו היינו שתשוב וב לגבי הי לעד הבינה שבמוח, והיינו מה שישוב, אל השם וירחמהו כנעל על ידי התפעלות הלב ומוח חולה, ותשובה דנשמה שבמוח היינו כשהפגם במוח הוא בבית מדרגות, דמוח החוכמה ומוח בינה, כי הנשמה היא במוח בהתחלקות חוכמה ובינה, שאין י' ק' הוא כמו שלפעמים הנשמה בבינה, לפעמים בחוכמה, כמו אכן רוח היא באנוש, ונשמת שדי תבינם, ובינה נקרא הם הבנים, כי הם לבינה תיקרא, והיינו נשמת חיים שהוא מקור לרוח חיים, וזהו תשוב וו דרוח לגבי אילה דבינה, או תשוב אילה לגבי וו מלמעלה למטה, תקרא תשובה אילה במקיפים דאימה, רובצת חולה, והוא כנשר על גוז עליו חולה, והיינו תשובה אילה דיום כיפור בבינה, ולפעמים הנשמה בחוכמה בבחינת יהודה שם הוויה שהוא העיקר וכולל הכל, וזה שכתוב כי נר השם נשמת אדם כאי בוצינה חולה כניצוץ מן השלאבת, ונקרא חלק הוויה ממש, וכמו הניצוץ שראשיתו נמשך ממקורו כנקודה לבד, והולך ומתפשט ומתרחב כך תחילת הצילות האור דנשמה כשנבדלת משם הוויה כנקודה אחת דיוד, ואחר כך מתפשט בחינת השגה דבינה, וכמו שכתוב, ונשמת שדי תביניהם, אבל שנקרא נר השם ביוד, והוא, שהוא מקור להתפשטות דהי כמעיין לנהר כידוע, בבחינת התשובה הרי הולך מלמטה למעלה, דבב תשוב להי דבינה, והי דבינה תשוב ליוד, מקורה להיות תיקום לפגם גדול שפגם במחשבה דבינה, היינו באור דיוד, כמו שכתוב, כי אתה תאיר נרי, כי היוד קרוב לעין האלוקים, מקור מחצב נשמה זו, וכמו שכתוב, החוכמה מעין תימצא, וזהו פירוש תשובה תשוב היי ביוד ולא היי באלף, והי קודם ליוד כדי לתקן נשמת אדם שבצלג מלוקי דפגם המחשבה הוא תשובה תשוב היי מהי ליוד ודי למבין. אם הפגם ביוד עצמו שהוא בחינת ראייה דחוכמה של מעלה מהשגת בינה, אז אין תקווה לנשמה, כי אם תקן היוד במקורו
במקיף דחיה, שהוא למד דצלם כנל, שנקרא מזלה, שדבוק למעלה ולא נפגם עדיין, וזהו תשוב, היי בינה וחוכמה חולה. ומה שכתוב, כל הנשמה תעלל י' כי היינו מלמעלה למטה, כאשר נמשך מלמעלה לעיר לאור הנשמה. דהיינו, בחינת חוכמה ובינה שנקרא י' כי, כמו בעלו נירו עליי ראשי חולה, היינו תעלל לשון בילו נרו חולה, להעביר אור די י' ועיד הנשמה ששושה בי' כי שם הוויה, וכאשר מקבלים תוספת אור, ממילא יעירו לבב כשאין המידות והמעשה, ועל כן כל הנשמה תעלל יה ולא רוח ונפש ודי למבין. והנה תחינה יש לומר, יש לתקן גם המחשבה דבינה בי ראשונה כנל, וזה שכתוב כל הנקרא בשמי דשם הוויה ביו דחמיינו, היינו לכבודי בריאתי, בחינת נשמה דבריאה יצרתי ורוח דיצירה חולה, וכידוע דנרן דאצילות מתלבשים בביה, היינו אימא מקננה בקורסיה דבריאה, וזעיר אנפין ביצירה ומלכות בעשייה חולה, ונמצא יוד דחוכמה באצילות היא ראשונה בבריאה חולה, ואפגם באות יוד היינו בחינת אצילות שבבריאה, והיינו כנל היינו ראשי אצילותה ממקורה חולה. וזהו שומר נשמה שנתת בין מלמעלה תאורה היא בבחינת הצילות מעין האלוקי, ואחר כך אתה בראתה יוצרתנו נפחת חולה, שהיא ה' ו' ה' בחינת נרן כנל. דהנה אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, עבירה מטמטמת הלב כמו נואף, אישה חסר לב, שליבו נעשה ריקה מכל אור אלוקי לגמרי, וכאילו ניטל ונחסר בו הלב לגמרי. לפי שעבירה שעשה, היינו על ידי שנכנס ברוח שטות כבהמה ממש, מפני רוח שטות זה יצא מליבו בחינת רוח אדם ההולך חולה, וכך יובן בעניין טמטום המוח מפגם המחשבה שעל זה גזרו עומר, דירורי עבירה קשים מגופה של עבירה המטמטם הלב, לפי שבחינת טמטום המוח מפגם יורי עבירה קשה הרבה יותר מטמטום הלב. וזה פלא גדול לכאורה, דוודאי מעשה עבירה בפועל ממש קשה יותר מרור עבירה. ועל כן אין עונשין אלא על המעשה דווקא, ואם כן ודאי עבירה בפועל ממש מטמטם המוח, כמו שמטמטם הלב דמה ישנה חולה. אך הנה יש לומר תחילה עניין תשוב וו להי, או אי לבו הנעל. הנה מבואר בבידוי דקריאת שמע שעל המיטה, בארבעה פגמים דדלת אותיות הוויה שהוא, דלת מיתות בית דין, סקילה שריפה הרג וחנק חולה, וסקילה ביוד חולה ובעבון ביטול קריאת שמע, ובגם דעות אי בעבון ביטול תפילים, גם דבר ביטול ציצית ואי אחרונה בתפילה, וזה פלא גדול דוודאי הפגם הוא בעבירה דלא תעשה, ולא בידר מצווה תעשה לבד, שלא יחויב סקילה בביטול קריאת שמע, ולא שריפה בביטול תפילין חולה. אלא צריך להבין זה נראה, לא יודע כרגע מה הראשי תיבות האלה, דעבירה של התחייב בסקילה היה תיקון על ידי קריאת שמע, וכן בה' על ידי תפילין, לפי ששורש הקריאת שמע ביוד דחוכמה, ותפילין בעיד הבינה וציצית בבה ותפילה בעיד האחרונה כידוע. נמצא בקריאת שמה ותפילין יש תיקון לפגם זה י' ו' וזהו תשובה דנשמה בחינת תשוב ה' ענל וציצית לפגם דבב שהוא במידת במידות. בחינת רוח כנל ובתפילה יש תיקון לפגם דמעשה שהיא בעיד התא החולה. וביור כל זה הנה תשובה דפועל ממש תשוב עיד התא לבב שהוא על ידי התפילה שקוראה ברוך חולה. שאין חי חוליות שמקיים בחינת המעשה דרמח פיקודים, רמח מצוות עשה, רמח איברים, וכל ייחוד לכל מצווה כידוע עברו על ידי בחינת ההסכם, שנשאר בליבו להיות עושה טוב ולא רק כל היום בקבלת עול מלכות שמיים, שזהו כללות עניין התפילה, בבחינת תשוקה ברצו חולה, שנשאר מזה הסכם על המעשה בסור מרע ועשה טוב חולה, וזהו תשוב, היי דמעשה לבב שבהסכם הלב הוא
אהבה ויראה שנוגע למעשה כל היום, או תשוב וב זה לגבי היטתה דמעשה כל היום חולה. ובביטול התפילה אין הסכם הלב במעשה הטוב, ממילא אין תיקום לפגם, דהי זה דמעשה, ומה שבא לכלל מעשה טוב הוא בלא חיות שבלב ודאי כמת יחשב, וגם לא נשמר מכל רע ממלך חולה, וזהו לנגד מיטת חנק, שעיקר עניינו להוציא הרוח חיים שבלב חולה, והפגם בבב הוא ברוח שבלב, שזהו בעושה הרע בפועל ממש, הנכנס בו רוח שטות כבהמה ממש כנעל, דזה ודאי אי אפשר כימה אל דשא שר מליבו צלם אלוקים דאדם, והוא אורן שאור אור הנשמה שבמוח שנסתלק מרוח החיים ועלה למעלה חולה, והתשובה בתיקון זה הפגם ובציצית שהן המשכות המוחין בלב כידוע, בעניין החוטין זה תחלת ולבן שזה שכתוב, וראיתם וזכרתם על מצוות תעשה ולא תעשה, שישמר מכל רע ולא יוכל לחטוא, וכמו מעשה באחד שהיה זהיר בציצית וטפחו לו על פניו למונו מפועל רע גם שהיה מוכן לעשות, שזהו הקעת אור המקיף דנשמה שבמוחו מן החוטים חולה, כמו שכתוב לא תטור וחולה, כמו שכתוב במאמר אחר ודל. ובארבע מיטות בית דין ובחינת הערק שעיקר עניינו להפריד המוח מן הלב, שישאר הלב בלא אור וחיות המוח, והיינו גם כן עניין טמטום הלב מפועל הרע חולה, והוא על ידי ביטול ציצית חולה, והפגם בי ראשונה דבינה הוא על ידי ביטול תפילין חולה, דהיינו במוח ששם משכן הנשמה, כאשר נטמע בתומת ערעורי עבירה ונמשך באזרה דרה גמור, גם שלא עשה מעשה חולה, שנעשים בחינת נוק לקליפה כאישה זונה ממש, וכמו שכתוב אשר אתם זונים חולה, אין לה תיקון כי אם על ידי תשובה תשוב והיכנל, והוא על ידי התפילין שבחינת מקיפים דחומה ובינה, שאין עדות בבליטה על גבי הראש, על כן אמר על התפילים ראו כל עמי הארץ כי שם הוויה נקרא עליך ממש ויראו ממך, ובביטול התפילין נקרא פושעים בגופם כי קרקפת דלא מנחו לה, כלומר בעצמם בכיליון אור נשמתם בעצם. ובמיטות בי דין הוא התיקון על ידי שריפה שהוא שריפת הנשמה כדור, וזה שכתוב, עוד ציוע ותשרף, לפי שבת כהן דינה בשריפה, כשתחל לזנות, כי אביה היא מחללת, כמו בנוקף שם הוויה, חולה ודי להמבין. והפגם באות יוד הוא בעצם אור הביטול לעין האלוקי, שמאיר בנשמה שלמעלה מן ההשגה, חולה. הוא על ידי פריקת עול שהוא היפוך זה, והוא כמו אבון עבודה זרה שבסקילה, וכן חילול שבת שהוא גם כן ביוד החוכמה, שנקרא קודש, וכמה לא תעשה וחייבי קריטות ששורשם גם כן בפגם זה דיוד חולה. והסקילה באבן הוא א' בן שהוא ביוד לפילו מראשו לארץ וירגמו באבן חולה, לפי שפגם זה ביוד כולל הכל, והוא על ידי ביטול קריאת שמה שהוא בייחוד דאבא ואמא, ביטול לעין דאוזן חותן פה במסירות נפש בעצם חולה. ועל כן התיקון הוא במצוות קריאת שמה ותפילין תקן גם כל הפגמים בו' ו-ה', כאשר י' ק' דנשמה מאיר בו' ק', הרי שם הוויה דנשמה שלם, ולהפך תקווה לכסיל, תק ו' ק', תקווה, או כס י' ק'. וזהו עוונתכם עבדים ביניכם חולו וביניכם שבמוח חוכמה ובינה, וזהו מחיצה של ברזל מפסיקה חולה. טוב. בסדר, נתחיל ללמוד. עד כה 13 פרקים, אז למדנו את ההכנה לתשובה, ואמר לנו אדמו"ר אמצעי קודש הקודשים שיש שלושה סוגי תשובה, ארבע למעשה. תשובה אחת על הנפש, תשובה שנייה על הרוח, תשובה שלישית על הנשמה, זה הפרק שלנו, ופלא פלאים.
כי זה ממש מדהים הדבר הזה, זה פרק י"ד, ופרק י"ד בגימטריה זה חבד, חוכמה בינה דעת, ועל מה מדברים? על הנשמה, והנשמה זה תיקון החוכמה בינה דעת, אז זה ממש פלא פלאים שהתיקון על הנשמה, שזה התיקון של המוחין, זה בפרק י"ד. ואחרי זה יש תיקון על החיה, והיחידה היא מתקנת את הכל, היא המקיף של כולם, המסירות נפש. אז אתמול למדנו בפרק י"ג את ההפרש בין תשובה על הנפש לבין התשובה על הרוח. ומי שלא למד את זה יכול לראות בשיעור של אתמול בהקלטה. היום אנחנו נלמד על התשובה שבנשמה, שמשכן הנשמה במוח, ואז הוא יגיע איתנו לארבע מיטות בדין, ונראה שמה העניין הזה. אז אמנם מאוד מביא לעניין הזה של מיטות בדין, אבל דווקא כשמדברים על תשובה, אז אנחנו נראה שכל אחד מארבע האלו זה תיקון על מה שפגם לו. תפילין, ציצית, קריאת שמה, תפילה. כל אחד נגיע אלו. אז כל אחד מהאלו הוא תיקון. הוא תיקון על מה שפגמנו בעבר. אז כי אין דבר שעומד בפני התשובה. אז אנחנו נראה מה תפילין מתקן, מה ציצית מתקן, מה קריאת שמה מתקן ומה תפילה מתקן. הרי עברנו על מיטות בדין. עברנו על קריטות ומיטות בדין, מי שלא היה שומר תורה ומצוות. אז לפני זה אכלו בפסח, חמץ, חיללו שבת, מי יודע כמה פעמים. והתיקון הזה הוא הדברים האלו, תפילין, ציצית, קריאת שמה ותפילה. וכמובן שאדמו"ר האמצעי נותן לנו את כל זה, אדמו"ר האמצעי נותן לנו את כל זה בדרך של פנימיות, ממש לעומק. אז זה פלא פלאים, תראו איך מכוון הכל, שפרק י"ד זה התיקון על חבד, חוכמה בינה ודעת, שזה גימטריה י"ד. רק נודיע לשאר הצדיקים והצדיקות שהתחלנו את השיעור, כי קודם היה טוב, אז פרק י"ד מדבר לנו על תשובה על הנשמה. פרקים הקודמים, י"ג דיבר לנו על התשובה על הרוח, ופרק י"ב דיבר לנו על התשובה על הנפש. תשובה על הנפש זה המעשה, תשובה על הרוח זה המידות, ועכשיו זה פגם המוח, פגם המחשבה, פגם המוח. עכשיו זה מוח לב כבד, זה אותיות מלך. וזה בדיוק מה שהיהודי צריך להיות מלך. מוח שליט על הלב ששליט על הכבד. ואם הלב שולט, המידות שולטות על המוח, אז זה למח. למח. ואם זה הכבד שולט, זאת אומרת העיקר האוכל, אז זה כלום. כבד. לב מוח. אז עכשיו אנחנו מדברים, אז דיברנו על תיקון המעשה שזה תיקון הכבד, תיקון הנפש, דיברנו על תיקון הרוח,
זה הלב, המידות, עכשיו מדברים על תיקון הנשמה, תשובה על הנשמה. ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים ואשריכם ישראל על ההתמדה הנפלאה. והנה כמו על דרך הנעל בהפרש שבין תשובה דה נפש, תשובה דה רוח, מה שלמדנו אתמול פרק י' ג' שיש הפרש בין תשובה על הנפש ותשובה על הרוח. מי שלא ראה את זה יכול לפתוח את השיעור של אתמול. כך יש הפרש בין רוח לנשמה, אז ברור שהנשמה הרבה יותר גבוה מהרוח, היא מכילה גם את הרוח. אז התשובה על הנשמה זה משהו אחר לגמרי, מהתשובה על הרוח או התשובה על הנפש. דמשכן הנשמה במוח, איפה הנשמה, איפה היא מהירה? במוח, ומשם היא מהירה לכל האיברים בגוף. ורוח בלב, משכן הרוח בלב, ומשכן הנפש בכבד. ורוח מקבל מנשמה שבמוח. זה מתי רוח מקבל מנשמה שבמוח? זה כשעושים מצוות. אבל אם עושים עבירות, אז או שהכבד שולט, או שמשל שמישהו כועס. אז זה בא מהכבד. וגם מבחינה מהלב, של בחינת העוברות שבלב. אז מתי שהנפש הבהמית שולטת, אז אנחנו נראה את זה עוד מעט. זה טמטום הלב, ממש, טמטום הלב. ממש אין לו אור בלב, לכן יכול לחתור, כי אין לו אור בלב, הוא בחושך. ערב טוב לכולם וברוכים הבאים. כמו שהנפש מקבל מהרוח, אז ככה הרוח מקבל מהנשמה. וכידוע דמוח ולב וכבד הם כלים לנפש רוח נשמה, הנפש בכבד, הרוח בלב, והנשמה במוח. אז אם עושים עבירה, אז פוגמים את כל הנפש רוח נשמה, פוגמים את הכבד לב מוח, והתשובה לפגם דנרן, היינו לתקן הפגם דשלושת הכלים הללו, דמוח ולב, חולה חולה זה וכבד. וידוע שהמוח כולל הכל, זאת אומרת שברגע שעושים תשובה על המוח, אז זה ממילא משפיע גם על הדרגות שמתחת לזה, שזה לב וכבד, שזה גם עושים תשובה על הנשמה, עושים תשובה על הנשמה, אז זה מועיל גם לרוח ולנפש. שהרי רוח הלב, אף על פי שהוא כלל לגבי נפש שבכבד, נקרא פרט לגבי המוח. אז הרוח לגבי הלב הוא כלל, כי הלב הוא יותר גבוה מהכבד, והרוח יותר גבוה מהנפש. אז הרוח לגבי הנפש והלב לגבי הכבד, זה נקרא כלל. אבל ביחס לנשמה שיותר גבוהה משניהם, זה נקרא פרט. נקרא פרט לגבי המוח, להיותו הכלל יותר עליון. אז ברור שהמוח יותר עליון משניהם. ונמצא דתשובה דרוח שבלב נכלל בכלל תשובה דנשמה שבמוח, מוכרח לומר דפגם דנשמה שבכלי המוח יותר גדול גם דנפש ורוח שבלב וכבד. אז זה ברור שמי שפגם את המוח, מי שפגם את הנשמה, זה לאין ארוך יותר גבוה ויותר גדול מהפגם של הנפש או של הרוח. זאת אומרת, הפגם הכי גדול הוא בנשמה. אז לפני שאנחנו ממשיכים, האם עד כאן כולם הבינו?
טוב, ברוך השם. אשר על כן התשובה לתקן הפגם דנשמה כולל הכל, אז ברור שאם אתה מתקן את העליון יותר, אז אתה מתקן גם כולל את מה שלמטה ממנו. והעניין הוא כמבואר בבידוי דקריאת שמה שעל המיטה, שפגמתי באות יוד או באות אי, שזהו בחינת חוכמה ובינה שבנפש כידוע. אני אקריא לכם את זה, לא בכל סידור יש את זה, בואו נראה אם בסידור הזה יש את זה. כן, אז תראו, אני מקריא לכם את זה מהסידור מקריאת שמה של המיטה, לא בכל סידור יש את זה. אז אנחנו אומרים ככה, יהי רצון לפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שאם חטאתי, אביתי, פשעתי לפניך, פגמתי באות יוד של שמך הגדול, הוויה, בביטול קריאת שמה, ובאות א' של שם עדנות, והתחייבתי בבית דינך, הצדק סקילה, וכיוצא בזה, הרי אני מקבל עליי סקילה, והרי אני כאילו נסקלתי על ידי אות א' של שם עדנות, בבית הדין הגדול שבירושלים, על דבר כמות שמך. ואם חטאתי, אביתי, פשעתי לפניך, פגעתי באות ה' ראשונה של שמך הגדול הוויה בביטול תפילין באות ד' של אדנות, התחייבתי בדינך הצדק שריפה או כיוצא בה, ואני מקבל עליי שריפה, והרינו כאילו נשרפתי על ידי אות ד' של שם אדנות בבית דין הגדול שבירושלים על דבר כבוד שמך. ואם חטאתי, אביתי, פשעתי לפניך, פגמתי באות ו' של שמך הגדול הוויה בביטול ציצית ובאות נון של שמך עדנות, והתחייבתי פניך בדינך הצדק ארג או כיצא בו, הרי אני מקבל עליי ארג, והרי אני כאילו נהרגתי על ידי עוד נון של שם עדנות בבית דין, גדול שבירושלים על דבר כמות שמך, ואם חטאתי, אביתי, פשעתי פניך, פגמתי באות אי אחרונה, שבשמך הגדול הוויה, בביטול תפילה ובאות יוד של שם עדנות, והתחייבתי בדינך הצדק חנק או כיצא בו, הרי אני מקבל עליי כן, כבר אלו כאילו נחלקתי על ידי אות י' של שם עדנות בבית דין הגדול שבירושלים, על דבר כבוד שמך. אז אתם תראו תכף, עוד, זה לא פה, אבל זה הרבה למטה יותר, אני לא יודע אם נספיק ללמוד את זה היום. אז אתם תראו שזה לא מי שלא... הפגמים שהוא אומר פה זה ביטול קריאת שמה, זה יוד, ואחרי זה ביטול תפילין זה האות ה, ואחרי זה ציצית זה האות ו, והאות ה האחרונה זה תפילה. אז עכשיו ככה, זה מי שלא הניח תפילין לא מתחייב מיטה. מי שלא הניח ציצית לא מתחייב מיטה, שריפה, וכו' וכו'. אז מה כן? אז אני כבר מגלה לכם את מה שכתוב בהמשך, שזה מתקן, התפילין, אם התחייבנו מיטה מאחד מארבע מיטות בית דין, אז התפילין מתקן את זה, והציצית את זה, והקריאת שמע את זה, והתפילה את זה. זאת אומרת, עכשיו, אם לא הנחנו תפילין, אז לא תיקנו, אז זה התחייבנו. לא התחייבנו עונש על זה שלא הנחנו תפילין, אלא התחייבנו על זה, על העבירות שעשינו, כשהתפילין מתקנות. אבל אם לא הנחנו תפילין, אז זה לא מתקן, אז התחייבנו על המיטה, על מה שעשינו. אז זה לא שהתחייבנו מיטה, על זה שלא הנחנו תפילין. האם כולם הבינו שאסביר את זה יותר טוב? כשאדם פגם, הארבע האלה זה רק דוגמה לכל המצוות. יש מצוות שפוגמות ביוד, יש מצוות שפוגמות בהי של שם השם, יש מצוות שפוגמות בוו, יש מצוות שפוגמות בהי האחרונה של שם השם. עכשיו, אז הדוגמה היא פה, זה
תפילין, ציצית, קריאת שמע ותפילה. אז אם לא הנחנו תפילין, לא מתחייבים מיטה. אז מה זה כתוב שאם לא הנחתי תפילין, אני מתחייב מיטה? אז מה שמדובר פה, זה שמתחייבים, התחייבנו מיטה, לפני שחזרנו בתשובה, חיללנו שבת, כן? אז התחייבנו מיטה. אז על מה שחיללנו השבת והתחייבנו מיטה, איך מתקנים את זה? על ידי תפילין, על ידי ציצית, על ידי קריאת שמע ועל ידי תפילה ועוד מצוות. זה רק דוגמה ארבע אלה לארבע דברים שמתקנים את שם השם. עכשיו אם פתאום אני לא חס שלום, מישהו לא מניח פתאום תפילין, אז למה הוא מתחייב מיטה? לא שהוא לא הניח תפילין, הוא התחייב מיטה אז על השבת, אבל עכשיו שהוא לא מניח תפילין, אז הוא לא מתקן את מה שהוא התחייב מיטה שם, אז הוא חייב מיטה, לא על התפילין, על מה שהיה אז. הבנו או לא? יופי, ברוך השם. עכשיו, אז הפגם הכי גדול הוא במחשבה ובדיבור. במחשבה יותר מאשר בדיבור הוא במעשה. אתמול שאלו אותנו על הפגם של המחשבה, אז הנה היום, ועל הפגם שבנשמה, והנה היום אנחנו לומדים את זה. רק רגע. טוב, אז מה אמרנו? אמרנו שהתיקון על הנשמה, תיקון על הנשמה הוא הכי גבוה, כי זה תיקון המחשבה. וגם הפוך, תיקון המחשבה זה תיקון הנשמה, זה היינוח. אשר על כן התשובה לתקן הפגם דנשמה, כולל הכל, מה כולל? אחרי כשאתה מתקן את הנשמה, אתה מתקן גם על הרוח וגם את הנפש. זה ברור שהדבר יותר גדול כולל את מה שלמטה ממנו. והעניין הוא כמבואר בבידוי קריאת שמע, מה שהרגע יקרנו, שעל המיטה שפגמתי באות יוד או באות אי, איך פגמנו באות יוד? על ידי עבירות שעברנו, עשינו עבירות לפני שחזרנו בתשובה. עשינו עבירות ואז פגמנו את האות יוד, או פגמנו את האות A, חס ושלום, את האות ו, או את האות ה, האחרונה. עכשיו, היוד וה-ה הראשונות, זה חוכמה ובינה, את זה אתם יודעים כבר משיעורים קודמים. יוד זה חוכמה, וה של יוד קי וו קי, אז היוד הראשונה היא חוכמה, וה-ה הראשונה היא בינה. שפגמתי באות יוד או באות אי, שזהו בחינת חוכמה ובינה שבנפש, כידוע, די יוד בחוכמה, והי בבינה. נו, ומה שני אותיות הנוספות? וו והי אחרונה. פגמתי באות וו, היינו במידות שבלב, אז הוו זה המידות שבלב, את זה למדנו אתמול, זה תיקון הרוח, ואות האחרונה הוא במעשה, אז את זה למדנו שלשום, וגם אתמול,
פרקים י"ג, י"ב, י"ג, שזה, האחרונה זה המעשה, שזה תשובה על הנפש. וזהו פירוש תשובה ב-A, תשוב A. איך כותבים את המילה תשובה? תשוב A. זה כתוב בזוהר הקדוש, שתשובה זה תשוב A. מי תשוב? המלכות. היות ופגעים, כשפוגמים את ה-A האחרונה של שם השם, פוגמים את המלכות שהיא ה-A האחרונה של שם השם. ותשובה זה תשוב A. שעל ידי האבונות הפרדנו את ה-A האחרונה מיוד כיוו. אז יוד כיוו ו-A האחרונה. עכשיו עשינו תשובה, אז נהיה יוד כיוו כי. מה זה A האחרונה? זה הנפש, זה תשובה על הנפש. ה-תתה זה A האחרונה, לעומת A ראשונה שזה בינה, יוד. כי. אז ה-A הראשונה זה בינה, ואחרי זה ו-K, זה ה-A תתה, ה-A האחרונה. דהיינו תשובה דנפש החוטאת במעשה על ידי קבלת עול מלכות שמיים, היפוך המרידה בפועל ממש. אז זה מה שלמדנו אתמול ושלשום, ועכשיו האדמו"ר האמצעי רק, קודש הקודשים רק חוזר לנו אל זה כדי שנבין. אז A תחתונה חוזרת, ליוד כיוו, על ידי שעושים תשובה על הנפש, במעשה, על ידי קבלת עול, איך מתקנים? על ידי קבלת עול מלכות שמיים, היפוך המרידה בפועל ממש. העיקר של התשובה זה לעשות בפועל ממש, להניח תפילין, להתעטב בציצית, להגיד קריאת שמה, להתפלל. עכשיו, וכל זה למדנו אתמול, וגם מה שאני אגיד עכשיו, זה מה שלמדנו אתמול, שמה עכשיו יבוא? הרוח, אחר כך מה יבוא? הנשמה. אז נפש ורוח למדנו אתמול ושלשום, ונשמה לומדים היום. ותשובה ברוח שבלב, היינו שפגם במידות שבלב, שהם שבע מידות הרעים דקליפה. כאן הגענו בדיוק לאן? לכנעני החיתי, האמורי, היבוסי, הגרגשי, שבע עממין, שאלו השבע מידות שבנפש, שבע מידות הרעים. חסד זה לאהוב אהבות שאסור לאהוב אותם על פי תורה. גבורה, הגבורה של הנפש הבהמית, שהיא מתגברת על הנפש האלוקית לעשות עבירות. תפארת, תפארת זה גב, סוג של גאווה והתנשאות. נצח זה לנצח את הנפש האלוקית. הוד זה להודות לדברים של סטרח. היסוד זה כל מיני תענוגים אסורים, זה היסוד. ומלכות זה הפך השפלות. אז אלה שבע עמידות הרעים, דקליפה של הנפש הבהמית שלנו, ואם עברנו עליהם, אז צריכים לעשות תשובה על כל הנרן שלנו, נפש רוח נשמה. כידוע, בתשובה זו היינו תשובה לגבי הילה. עכשיו פה, היות ומדברים על השבע עמידות הרעים, אז מי זה? זה הרוח. אז הרוח, איזה עוד זה בשם השם? וו. והוו צריך לחזור להי שלפניו שהיא הבינה. אם פגמנו בהי האחרונה, אז היא צריכה לחזור ליוד כיוו. אבל אם פגמנו בוו, אז היא צריכה לחזור להי שלפניה, ליוד כי, להי שלפניה. אם פגמנו בעליונה, אז היא צריכה לחזור ליוד. אם פגמנו ביוד, צריכים תשובה גדולה מאוד. ותשובה זו היינו שתשובה לגבי ההילה דבינה שבמוח. אז זה מה שמדברים עכשיו. מה מדברים? מדברים על תשובה על המוח, על המחשבה ועל הנשמה. לפני שממשיכים בשיעור, האם עד כאן כולם הבינו?
טוב, ברוך השם. ואיינו מה שישוב אל השם. וירחמהו כנ"ל על ידי, אתמול למדנו, על ידי התפעלות הלב, זה למדנו אתמול, ומוח זה נלמד היום. כאן מתחילים. מה זה תשובה? דנשמה. כאן מתחילים, מה זה תשובה? דנשמה. ותשובה דנשמה שבמוח, היינו שם גם במוח ובשתי מדרגות דמוח. איזה מדרגות יש במוח? חוכמה ובינה. דעת זה רק קישור. שתי המדרגות שבמוח, מוח ימין זה חוכמה, מוח שמאל, המוח שלנו בנוי שני חצאים, מוח ימין זה חוכמה, מוח שמאל זה בינה. אז השתי מדרגות שבמוח, החוכמה, אם חלילה פגמנו שם, דמוח היינו חוכמה ובינה. אז איזה עבירות למשל פוגמות במוח? אם אדם רואה דברים שאסור לראות, או קורא כל מיני עניינים של עבודה זרה וכו', אז זה פוגם את המוח. כי הנשמה היא במוח, ובהתחלקות חוכמה ובינה שאין יוד, כי חוכמה יוד, בינה אי ראשונה. וכמו שלפעמים הנשמה בבינה, לפעמים בחוכמה. טוב, זה כבר עניין אחר. לא ניכנס לזה עכשיו, אבל יש בחינה של הערה של הנשמה בחוכמה, ויש בחינה של נשמה בחוכמה. כמו אכן, רוח היא באנוש, ונשמת שדי תבינם. רוח היא באנוש, זה חוכמה, ונשמת שדי תבינם, תבינם. אז הנה יש לנו פה את המילה בינה. ובינה נקרא אם הבנים, כי אם לבינה תקרא. מה זה אם לבנים? הבינה היא זאת שמולידה את הילדים. איזה ילדים? אהבה ויראה, חסד, גבורה וכו'. והבינה נקראת אם, אם הבנים שמחה. ואיינו נשמת חיים שהוא מקור לרוח חיים. אז נשמת חיים זה במוח, ורוח חיים זה בלב. וזהו תשובה דרוח לגבי אילה דבינה. אז פה זה החיבור בין וו, אם פגמנו את הוו, שזה התשובה על הרוח, מחבר את זה ליוד קי שלפניו, לאי שאחרי היוד. או תשוב אי לאה לגבי וו מלמעלה למטה. אז יש שני כיוונים בדבר הזה. אחד, שהוו מתחברת לאי, או שהאי מתחברת לוו, כי זה שני כיוונים, זה מלמטה למעלה ומלמעלה למטה. שנקרא תשובה אלה, אז אם ה-A הראשונה מתחברת בוו, הנשמה ברוח, זה נקרא תשובה אלה. דרך מה? דרך בינה. בינה נקראת אימא, ומקיפים דה אימא, רובצת חולי. על מה רובצת? על האפרוחים. מי לא האפרוחים? המידות, שזה הרוח. והוא כנשר על גוזלה וכו'. והיינו תשובה אלה עד יום כיפור בבינה. איפה? כשאנחנו עושים, בכלל כל התשובה היא בבינה. למרות שממשיכים אור הרבה יותר גבוה מהבינה, אבל התשובה היא בבינה. האור שמאיר ביום הכיפורים זה האור של הבינה. אז התשובה היא לאה של יום הכיפורים בבינה. ולפעמים הנשמה בחוכמה בחינת י' דשם הוויה,
אז לפעמים יש מצב שהנשמה היא למעלה מהבחינה של בינה, ומה שלמעלה מבינה זה חוכמה. אז בחוכמה זה יוד, לשם השם, שם השם ברוך הוא, הוויה, שהוא העיקר וכולל הכל. אז ראשית חוכמה, כל מתחיל מהחוכמה, וזה שכתוב, כי נר השם נשמת אדם. אז זה בול זה. מי זה נר השם? נר השם, נר יוד קי וף קי, זה נשמת אדם שהיא בחוכמה. קי בוצינה, אותו אור, כולה כניצוץ מן השלהבת, ונקרא חלק הוויה ממש. וכמו הניצוץ שראשיתו נמשך ממקורו כנקודה לבד, והולך ומתפשט ומתרחב כך תחילת הצילות האור לנשמה, כשנבדל את שם הוויה כנקודה אחת, דיוד. אחר כך מתפשט לבחינת השגה דבינה, מה שכתוב, ונשמת שדי תבינה. אז איך זה הולך? מה הראשית? ראשית חוכמה. אז מהחוכמה יוצא היוד, ואז נאצלת הנשמה, התחלת הנשמה, בעולמות העליונים. התחלת הנשמה. ואז הנשמה, שהיא נבדלת, ממה היא נאצלת? הנשמה משם השם, יוד כו כ. ואז כשהיא מתחילה להיות נשמה ולא שם השם, השם השם הוציא את הנשמה. אז איך זה מתחיל? כמו נקודה. זה מתחיל כמו נקודה. אחר כך זה מתפשט. תכף נראה איך זה מתפשט. אבל מה זה מזכיר לנו? מזכיר לנו כל דבר בעולם הזה. איך העץ גדל? מזרע אחד קטן. מגרעין אחד קטן. עץ שלם גדל מגרעין פצפון. איך הבן אדם מתרבה? מחיבור של שני תאים. אז משני תאים, אחרי זה נקודה. זה מנקודה, אותו דבר הנשמה, נאצלת משם השם, תור נקודה, זה יוד. אבל הנקודה הזאת מכילה את כל הנשמה, כי זה יוד, זה בחוכמה, זה נקודה ענקית, נקודה קטנה, אבל זה נקודה שמכילה את הכל. מה הדוגמה לזה? כל דבר בעולם הזה שמתרבה. אדם, אז אחרי שנהיה שני תאים, אז כל ה-DNA של האדם, הילד והתינוק והאדם שיצא מהשני תאים האלה, זה, כל ה-DNA הזה כלול שם. אז זה נקודה, הכל מתחיל בנקודה. ואותו דבר בכל דבר. איך יעלה הפרי מן הפרח. והכל, הכל זה ככה. כל דבר מתרבה פה בעולם, הכל זה מתחיל מנקודה. האם עד כאן כולם הבינו? טוב. אז ממה יוצאת הנשמה? משם השם, יוד כי וף כי. ואז איך היא יוצאת? בתור נקודה. מה זה הנקודה הזאת? יוד. הבנו? הנשמה יוצאת בתור יוד של שם השם. כך תחילת הצילות האורדן שנה מה שנבדלת משם הוויה כנקודה אחת די יוד. אז זה יוצא יוד. שם זה התחלת הנשמה. כל הנשמה כלולה ביוד של שם השם. אז תבינו מה זה יוד של שם השם. איזה אור עצום זה. שנשמה כלולה בו. ואחר כך מתפשטת בבחינת השגה דבינה.
מה קורה לשני תאים שהתחברו, אחרי זה הם מתחילים להתרבות, עד שהוא נהיה תינוק בבטן, ואחרי זה הוא נהיה, אחרי זה הוא נהיה ילד, ואחרי זה הוא נהיה איש או אישה. אותו דבר עץ. יוצא מפרח קטן, אחרי זה מתרבה, ואחרי זה מהפרי נהיה הרבה פירות והרבה עצים, וכל מגרעין אחד. אז אחרי ה-היי, שזה נקודה, יש השגה. בינה זה רחובות הנער, זה הכל מתרחב, בינה זה הבנה. אז הפסוק אומר, נשמת שדי תבינם, בינה, הבנה. זה כבר השגה, איזה עוד זה השגה? יוד, סליחה, היי, היוד, כבר יש לנו, זה החוכמה, ועכשיו יבוא ה-היי, שזה אורך ורוחב, היי. אז זה ה-היי ראשונה, שזה הבינה. אבל שנקרא נר השם היא ביוד, אז נר השם זה רק ביוד, זה נקודה. שהוא מקור להתפשטות דהי, כמעיין לנער כידוע, כמו שאמרנו, ברוך השם, העיקר שמתמידים, ואחרי זה, עם הזמן תבינו עוד יותר ועוד יותר. אשריכם ישראל על ההתמדה. יגעת ומצאת תאמין. לא מבינים עכשיו, בהמשך. אם תשבו מה שאתם יודעים עכשיו, לעומת מה שהתחלתם, נו כמה זה, זה בדיוק י' ו-ה'. כשהתחלתם זה היה נקודה. ועכשיו זה, היי, מבינים הרבה יותר, ובהמשך עוד יותר. זה בדיוק, בדיוק זה. זה בדיוק זה. בהתחלה זה היה נקודה, זה היה אור כזה מקיף. נקודה, הכל כלול בנקודה. לא מבינים. ולאחרי זה זה מתחיל לאט לאט להתרחב. זה בדיוק הנקודה, בדיוק מה שמסבירים פה. כן, אז כל זה קורה בעולמות וזה קורה בנשמה, אבל אנחנו מדברים על התשובה. אז אם מדברים על התשובה, זה קורה גם בתשובה. אך בחינת התשובה הרי הולך מלמטה למעלה. תשובה זה תמיד הולך מלמטה למעלה, למה? כדי שאנחנו לא צריכים לעשות תשובה. אנחנו צריכים לעשות תשובה. אז תמיד תשובה זה מלמטה למעלה. אז הסדר, שם השם זה י, ק, ו, ק, אבל התשובה היא הפוך. התשובה היא מתחילה שקודם תהיה תשובה על הנפש, שזה ה-A האחרונה, תשוב ל-ו, אחרי זה תשובה על הרוח, שה-ו תשוב ל-A ראשונה, וזה תשובה על הנשמה, שה-A תחזור ל-י. תמיד תשובה זה מלמטה למעלה, זה ברור, מי צריך לעשות תשובה? קדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים לעשות תשובה. אז תמיד תשובה היא מלמטה למעלה. אז הנה זה מה שיהיה כתוב פה. אך בבחינת התשובה הרי הולך מלמטה למעלה, דוו תשוב להי. מתי וו חוזרת להי? אחרי שההי כבר חזרה. ההי האחרונה חזרה לוו, יוד קי וו קי, זה שם השם. ההי האחרונה, שזה תשובה על הנפש, כבר עשינו. עכשיו מה צריך לעשות? תשובה על הרוח. עושים תשובה על הרוח, הוו חוזרת, עושים תשובה על הנשמה, היא ראשונה חוזרת, ואז יש לנו י' ק' ו' ק'. הרי הולך מלמטה למעלה, דוו תשוב להי, דבינה, מי זה הבינה? היא ראשונה. ועכשיו שעושים תשובה על הנשמה, אז ההי של הבינה, שזה הבינה, תחזור ליוד, והי דבינה תשוב ליוד מקורה, ואז מה? להיות תיקון לפגם גדול שפגם במחשבה דבינה, ואז מה קורה? תיקון. נהיה תשובה על הכל. האם עד כאן כולם הבינו או שצריך לחזור על זה?
עכשיו, ברגע שהוא תיקן את ההי האחרונה על הנפש, ואת הוו על הרוח, ואת ההי הראשונה, שזה הבינה, על הנשמה, עכשיו היוד זה החוכמה. היינו באור דה יוד, איך מתקנים את הבינה באור של יוד. מביאים אור מחוכמה ומתקנים את הפגם בבינה, תמיד האור היותר גבוה מתקן את מה שלמטה ממנו, כמו שכתוב, כי אתה תאיר נרי, אתה תאיר את הנשמה שלי, נר השם נשמת אדם. כי היוד קרוב לעין האלוקים. נו, מי יגיד לי מה זה עין? אם יוד זה חוכמה, אז מה זה העין? מה זה העין? אתם יודעים את זה, מה זה העין? איזה ספירה זה העין? איזה ספירה זה העין? מה יש מעל חוכמה? מה יש מעל חוכמה? נו, אתם יודעים את זה. איזה ספירה יש מעל חוכמה? מה הספירה הראשונה הכי גבוהה בכל הספירות? הכתר, יפה. כי היוד קרוב לעין, עין שווה כתר. כי היוד קרוב לעין האלוקי, מה זה הכתר, העין האלוקי? זה מקור מחצב הנשמה, אז הכתר הוא מקור מחצב הנשמה הזו. וכמו שכתוב, והחוכמה מעין תימצא, החוכמה, ספירת החוכמה מעין, מכתר, עין זה כתר, תימצא. וזהו פירוש תשובה. וזהו פירוש תשובה, תשוב ה' ביוד, איזה ה' ה' ראשונה, שזה הבינה, ליוד שזה החוכמה, ולא ב-ה' ה' באלף. עכשיו, את האות ה', שימו לב, פה זה, איך כותבים את האות ה'? את האות ה' אפשר לכתוב בשלוש צורות, ה' יוד, ה' אלף, ה' ה'. ה' יוד, זה מראה שהפנימיות של ה' היא חוכמה. ה' א', זה מראה שהפנימיות שלה הוא ה' ה' קודם כל, לפני ה' א'. אז ה' ה', הפנימיות שלה זה יהיה הבינה, והאי א' זה יהיה עמידות. ואי קודם לי, אבל בוא רגע נעזוב את זה, אז פה מדובר על תשוב ה' ה' י' בי' ולא ה' א' ב' א', אז המילוי של אי, הרי איך כותבים י', י' כותבים י' ו' ד', הנה, כמו פה. ואיך כותבים ה'? אז ה' אפשר לכתוב או ככה, ה' י' או ה' א', או לא מופיע פה, ה' ה'. אז ה' י' זה השם שממלאים אותו את שם אב, שזה השם של, של החוכמה. ולא ב' א', שזה השם של המידות. וההי קודם ליוד, כי לתקן נשמת אדם שבצלם אלוקי, גם המחשבה, הוא תשוב ה' מההי ליוד ודי למבין. זאת אומרת, מה אמרנו? שצריכה לשוב ההי. אז ההי צריכה לחזור ליוד, על איזה ה' צריכה לחזור ליוד? ה' שהיא בינה, איזה ה' ה' שכותבים אותה ה' יוד, זה הבינה צריכה לחזור ליוד שזה החוכמה. טוב, עד כאן להיום, זה חומר כבד, אז אנחנו נעצור פה, ברוך השם למדנו שעה. אז יהי רצון.
יהי רצון לפני אבינו שבשמיים, שישלח לנו משיח צדקנו ויגלנו בגאולה השלמה והאמיתית, תכף ומיד ממש עכשיו, קדש ברוך הוא ימלא משאלות לבכם לטובה ולברכה בתורה ונראה ונגלה, קדש ברוך הוא ישמור על כל עמו ישראל ולא יהיו פיגועים, ויהיה לכולם אריכות ימים ושנים טובות מתוך בריאות איתנה, נחת חסידים מכל הילדים, ומי שלא נשוי הקדוש ברוך הוא יחתן אותו עם בן זוגו האמיתי, מי שאין לו ילדים הקדוש ברוך הוא ייתן לו ילדים, וייתן לכולם שלום בית מושלם ושמחה בתארתה, ושנקיימת מי שנכנס אדר, מרבים בשמחה, שיהיה לכולם לא רק שפע גשמי וכלכלי, אלא עושר בעין ובאלף. כל טוב סלע, אך טוב החסד, כל ימי חייכם. נחת חסידים מכל הילדים, מכל עם ישראל. שרות טובות.